אז מה קורה אנשים ואנשות? כן איתן, בערוץ של טופסטרקס פלייז. כן, זה היום אנחנו לא בסרטון רגיל של מיינקראפט. אני היום הולך להראות לכם את מאחורי הקלעים של המוד שאני יוצר למייקי וג'יי. חלק מכירים אותם, חלקכם לא. מי שמכיר אותם, שירשום בתגובות. מי שלא מכיר אותם, שירשם בתגובות. אני אראה לכם איך אני יצרתי את זה, וכמובן יש שאלות תשובות בסרטון הבא, אז תגיבו, תפציצו בשאלות בתגובות. עכשיו אנחנו ניכנס אני אראה לכם איך אני עשיתי. אני אראה להשמיע לכם את התוצאה הסופית, תוצאה מטורפת, מקווה שאתם תאהבו. איפה המדיה פלייר? עכשיו, אני אראה לכם מה אני עשיתי. רגע, שנייה. אכתוב לכם כמה שעות צריכות לעשות. לקחתי את זה. תגידי, תעלי לי. איילן קיי. ותשמעו איך זה יצא. תגיבו לי אם אהבתם או לא, אם כן, אז כן, אם לא יכולים לראות. What is it this time, JJ? לפני שאנחנו ממשיכים אני אגיד לכם שישבתי על זה 6 שעות. יום חמישי ישבתי על זה 6 שעות, עבדתי על זה עד שהצלחתי להגיע לתוצאה. וזהו, נמשיך. The entrance somewhere over on this side. There we go. Okay, whoever gets to the top of the security tower wins. This door is... אהבתם? אני אפילו גם עשיתי סרטון של הסאונד הזה, נראה לי חלקכם ראיתם או לא. עכשיו בואו ניכנס לגוגל, תכון לדפדפן, ואנחנו ניכנס לערוץ היוטיוב, ואנחנו אנחנו נמצא עוד סרטון שאנחנו יכולים לקחת וזאת להציג. זה מאוד שונה מהשני, אז בואו נמס לכם. לא. חברים, יודעים מה? תקשיבו. בואו נעשה ככה. רגע, שנייה, אני נכנס למיינקראפט. אתם לא צריכים לראות את התמונת פרופיל שלי. יש לי של המחשב. כן, תגידו לי מה המחשב שלי יפה. נשים בשלום בטן. כזה, אני אשחק מיינקראפט. בשאלות תשובות, מחר אני אעשה את זה. בסדר? אני אקח עוד הפסקה. אשחק את מיינקראפט. אז מה שאמרתי, בקרוב מתגשם לי החלום. איך חזרתי לכאן, הכל ואגו. אם אתם לא מכיר את השרת, קוראים לשרת טופסטריקס. בדים על הרצפה, סימנים יחסית שרת יפה. שרת יפה, אני גם טוב. אני צריך הקמון. וצחקתי. אני אראה לכם את המקום, אני אראה לכם את המפך. אני אראה לכם את המשחקים. יש כאן... למה זה תמיד נגמר? העולם שלי 4 מחוברים, אני כרגע בשביל שלי סקייבר אני כרגע סקייבר
יותר איתה. תמיד בא איתה. זה תמיד קורה לי. טוב, אז כבר חשבתי שתאהב שוב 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 את קוראת לי. זה סרטון ראשון. אני בדרך לא, אליי. אני לא אני לא מבדיל אם זה ימין או שמאל. על הקצה אני עומד ליפול. את עשית ממני משוגע. אני יש נתתי לך כמה הכל. את בן אדם עם סריטה. מזמן הבנת שיטה. למה? שבת. למה? יאללה. למה זה תמיד נגמר איתה? משחקת לי כמו בובה. משקרת לי ואני כל הזמן חוזר על אותה טעות. תגיד לי למה זה תמיד נגמר איתה? כמה זה כואב, אני תמיד חוזר אלייך, אין ספק ש... קיבלתי 30. אני קיבלתי 32 בלוקים של אמרלד. אתה מחסים ושאת את בואו ממש לפני שם איס כדי להתחיל את ההתקפה שלך. בעזרת המידע רשמו אייס. למה זה תמיד נגמר איתה? משחקת לי כמו בובה. משקרת לי ואני כל הזמן חוזר על אותה טעות. תגידי מה? נעבור הכי קשה בשרת, אני ביום אחד אני אקרא לסרטון הזה, איתן חוטף, טופסטריקס פלייס חוטף רייג' על המחשב. מישל זו עבר רעילה, אני באפלה. איך השארת אותי בצל, כוכבת בלי תהילה, משוגעת גדולה. אני כאן מנופל, וואי, אני שונא את השחקנים האלה שמפתיעים אותי. J'ai plongé dans la noire, amène-moi de l'espoir, et ma mademoiselle. Alors je danse avec les mots. Tu me verras rire à nouveau. Tes mains douleurs, j'étais qu'un décor. J'ai crié, crié, crié. Michel, je te laisse partir, adieu ma belle. Je te laisse partir, mais je t'aime. La reine de problème. Michel, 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 Michel. Aïe, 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 aïe. Walking down Florentine, nice memories. I'm losing my mind. An angel, but is it hell? Trapped in your carousel, round and round, under your spell. Michel, je te laisse partir, adieu ma belle. Je te laisse partir, mais je t'aime. La reine des problèmes. Michel, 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 Michel. Aïe, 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 aïe. Aïe, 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 aïe. אולי בסוף יהיה לנו טוב, נתפלל עליי שתזכי לאהוב בין דמעה לדמעה. יש מי שישמע, יש מי שישמע. Je te laisse partir, adieu ma belle. Je te laisse partir, mais je la reine des problèmes.
הבנתם את הטוויסט? טוב, אז החלק שלנו יעלה מחר. טוב, אז היום אני לא אערוך את הסרטון הזה. זאת אומרת, פעם הבאה אני אערוך אותו. ואנחנו נעשה סגים. את הסרטונים הראשונים אני לא אעשה עריכות. אני נלמד לערוך וזה תבל איתך. טוב. אז חברים, מקווה שנהנתם לצפות. אם נשחק מיינקראפט, כמובן אני אעשה סרט 2. נתראה לי בסרטון שאלות התשובות. ביי יוש.